טובי, אני נשאר פה, אנחנו כבר נפגשים שוב. כמובן, אני צריך אותך. השידור שלך. הרבה על מה לדבר. ערב טוב לכם. לא 19 מדינות שיקבלו את חיסוני הקורונה מישראל כחלק ממסע חיזורים דיפלומטי. לא החלטת הכנסת להעביר את השמות ואת הפרטים של הלא מתחסנים לרשויות המקומיות. הכותרת הפותחת שלנו הערב היא חג פורים. הנה. עם סאונד גם. הספר, הילדים הגיעו היום לבתי הספר מחופשים, למרות שתלמידי חטיבות הביניים נותרו בסוף בבית, ולא היה מרד ראשי ערים. תלמידי היסודי הוכיחו ששום קורונה לא דוחה פורים, והנה הם הופיעו מחופשים בתחפושות מרהיבות ויצירתיות. פורים שמח לכם, ערב ערב מתחילים. שלום וערב טוב לכם גם לגילי כהן כתבתן לומדינית ורועי שרון כתבן צבא ועקיבא וייס כתבן חרדים ודודי חסיד מכון קנטר. דודי, אם תוכל להציג לנו את תוצאות הסקר שנעשה ממש הבוקר, הוצג הבוקר ביומן הבוקר עם אריה גולן. אולי נתחיל מלמטה, מי מתנדנד, מי מתחת לרף ההתנדנדות ומי בקושי מצליח לעבור אותו? האמת שלא במקרה אתה מתחיל שם, כי זה באמת הנקודות המעניינות יותר. קודם כל, ירון זליכה ממפלגה הכלכלית עדיין נמצא מתחת לאחוז החסימה, 2% בלבד. Mm-hmm. אותו דבר גם רם בראשות אבס מנסור, בערך באותם מקומות. ואז אנחנו לא עוברים. ואז אנחנו נמצא עם 3 מפלגות, עם 4 מנדטים. הראשונה זה הציונות הדתית, שמאבדת מנדט מהבדיקה הקודמת שלנו. סיבה לדאגה בימין. בהחלט סיבה לדאגה בימין. וגם מרץ וגם כחול לבן, שנמצאות מתחת, נמצאות ממש ב-4 מנדטים. אמנם כחול לבן נמצאת במצב קצת יותר טוב ממרץ, לפחות לפי הסקר האחרון, אבל שתיהן עדיין בסיטואציה בעייתית, והמאבק התחתית הזה מאוד מעניין ומאוד משנה גושים. וילווה אותנו ממש עד יומיים לפני הבחירות, כשנשמע האם אחת מהמתנדנדות או יותר מתכוונות להישאר בבית ולא לרוץ ביום הבחירות. בהחלט. בוא נעלה קצת למעלה, מי כן נמצא שם בטוח בכנסת? אז ככה, המפלגת העבודה נמצאת עם 6 מנדטים, ובמצב סך הכל יציב. ש"ס עם 8 מנדטים, יהדות התורה עם 7 מנדטים, גם ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן עם 7 מנדטים, וגדעון סער, תקווה חדשה, מאבד מנדט אחד ויורד ל-13 מנדטים. מהסקר האחרון שלך? האחרון שלנו, וגם בנט מאבד 2 מנדטים אפילו, יורד ל-11 מנדטים בלבד, אומרת התופעה הזאת זה. מה שנשאר... לפיד ליכוד מה? מה שנשאר יציב פחות או יותר זה לפיד עם 18 מנדטים והליכוד 29 מנדטים. אוקיי, כשאתה סוכם את הגושים, האם מישהו מהם יכול להקים קואליציה, האם נתניהו מגיע ל-61 נתניהו... יחד עם בנט או לא, שאפילו זה לא? נתניהו עם בנט לא מגיעים ל-61, בסיטואציה הזאת שכולם עוברים את אחוז החסימה זה לא קורה. אנחנו יודעים שברגע שאחת מהמפלגות השמאל נופלות, התמונה הזאת משתנה, אז כרגע זה לא נראה כאופציה. גם הצד השני נמצא בתוך סיטואציה מאוד בעייתית. יש רוב לגוש רק לא ביבי, אם אפשר להקים קואליציה או לא בתוך הדבר הזה, זו כבר שאלה. כלומר, ככל שנתקרב ליום הבחירות, לא רק נראה מלחמה בין המפלגות, אלא נראה קרב בתוך הגושים לשכנע את החוליות החלשות, לא לסכן את הקרב, לא לסכן את הגוש, ולהישאר בבית ביום הבוחר. זה באמת שאלה מאוד גדולה מה יקרה כשאנחנו מתקרבים, כי הסכנות הן סכנות קצת שונות בין המפלגות השונות שאנחנו רואים. אם זה הציונות הדתית, אז פעם אחת הסיכון שלה מהליכוד, משתיית המנדטים המפורסמת, כמובן, אבל לא רק. אנחנו רואים גם קצת חילופי הצבעה עם המפלגות החרדיות, ומה יקרה בדיוק אם ש"ס ויהדות התורה, אם יחזירו את כל המצביעים שלהם חזרה או לא, הם גם מעמידים את הציונות הדתית בבעיה. פעם אחת זה שם. מרץ והעבודה זה סיפור אחר לחלוטין. התחרות היא לא מול מפלגה גדולה, התחרות היא בינם לבין עצמם. יש כאן סדר גודל של 400,000 יהודים שמגדירים את עצמם כשמאל אידיאולוגי,
זאת אומרת, רובם לא נמצאים ביש עתיד, או רק לא ביבי, אלא באמת כל אידיון. השאלה איך הם התחלקו ביום הבוחר. ועכשיו השאלה איך הם התחלקו. יש 150 אלף קולות. היא שאלה דרמטית. 150 אלף קולות כנראה יצלחו כדי לעבור את אחוז החסימה. החלוקה שלהם צריכה להיות סבירה כדי שמרץ גם תעבור. בהנחה שהעבודה תהיה חזקה מדי, זה כנראה לא קורה, ואין להם כל כך מאיפה לקחת. זאת אומרת, העבודה מנסה לקחת כביכול מהמרכז, זה עובד בצורה מאוד חלקית. מרץ מנסה לקחת מהקולות של המגזר הערבי, גם זה לא עובד יותר מדי, ואז הסיטואציה הזאת היא בעייתית. כמה מנדטים עוד לא החליטו בסקרים? סדר גודל של 7-8, אבל אנחנו לא יודעים מה יקרה אם הם בכלל הגיעו להצביע. בינתיים שיעורי ההצבעה נראים סבירים יחסית. דודי חסיד, מכון קנטר, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך לעקוב לקראת יום הבוחר. והנה דברים שאומר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו בישיבת סיעת הליכוד, ישיבת סיעה פתוחה, אבל דברים מעניינים שכדאי להקשיב גם לתחילתם ובמיוחד לסופם. הנה. יהיה אותם. שלום לגילי קוי. שלום גובי. אנחנו נביא את דבריו של ראש הממשלה בהמשך, כי יהיה מעניין... הם מתקשרים למה שאנחנו מדברים. לשמוע אותם, בהחלט. אבל בוא נדבר על הסיפור שאת פוצץ לפני 24 שעות. סיפור החיסונים תמורת שגרויות, חיסונים תמורת תמיכה מדינית. כן. ולא רק הסיפור שלך מקבל בשעות האחרונות סיקור עולמי לעניין הזה, אלא שגם מספר העומדות בפתח ב... הנהנות. הנהנות עולה וגדל עד כדי 19? כמעט 20. 19 מדינות צפויות לקבל מישראל חיסונים בחמות משתנות. חלק יקבלו מנה משלוח מנות קטן, 1,000 חיסונים, וחלק יקבלו 5,000, זה המקסימום. מדינות אגב... צ'כיה תקבל 5,000, הונדורס מקבלת 5,000. דווקא המדינות הקטנות, בעיקר באפריקה... מי שמגיע כל הדרך עד ירושלים מקבל 5,000, מי שעוצר בשער הגיא... זה כמו, בדיוק, מי שעוצר בשער הגיא, 1,000, ומי שבאפריקה, וכנראה לא צריך כל כך הרבה חיסונים, מקבל קצת פחות. עכשיו, אנחנו קצת צוחקים על זה, אבל בעצם הסיפור הזה מלמד שני דברים. קודם כל מלמד על כך שנתניהו עושה כבשלו. הוא עושה כבשלו בנוגע לחיסונים, והוא עושה כבשלו בניהול יחסי החוץ. כי מה בעצם קורה פה? זו הטענה, החיסונים הללו משמשים ככלי בארסנל הכלים הדיפלומטי של מדינת ישראל. אבל נתניהו כבר לא שר החוץ. שר החוץ הוא בכלל גבי אשכנזי, שהוא רב, נכנס ללופ הזה בשלב מאוד מאוד מאוחר. לדעתי, כשהמטוס של ממשלת הונדורס היה בערך בדרך ארצה לנמל התעופה בן גוריון. זה בפן אחד של הסיפור הזה, והפן השני אולי החשוב יותר. הפלסטינים. בדיוק. ישראל גם סופגת ביקורת על המהלך הזה. כי אם אתה אומר לעצמך, אוקיי, אולי לא כזה רע, לישראל יש איזשהו בנק של חיסונים, שהיא אולי יכולה לתת אותו, חיסוני מודרנה, והיא מחלקת את זה למדינות שהיא חפצה בעיקרן. אבל הסיקור העולמי מציב את ישראל בכותרת של הניו יורק טיימס שאומרת כך, ישראל מסייעת בחיסונים לבעלות בריתה, למקורביה, למדינות שתומכות בה, ואת הפלסטינים היא זונחת בצד. עכשיו, לשם השוואה, כל כמות החיסונים שהפלסטינים אמורים לקבל מישראל זה בערך 10,000 פחות או יותר, כשכמות החיסונים שיתר המדינות מקבלות עולה על כך פי 7 או 8. אגב, אנחנו נקבל איזה משהו מהותי, לא יודע, התביעה בבית הדין הבינלאומי בהאג תימחק. לא. 20 מדינות יעבירו את שגרירותיהן לירושלים, יש איזה... אז תראה, זה לא שמישהו חותם פה על מסמך, אתם תקבלו 1,000 חיסונים ובתמורה לכך תיתנו כך, אבל זה גם אסור. זה באמת סחר במשאב שהוא משאב שבכל העולם... ולחלק את החיסונים האלה מבחינת חברת התרופות זה בסדר? שאלה טובה, כרגע ממודרנה עוד לא קיבלנו תשובה בעניין הזה, אתמול מנכ"ל משרד הבריאות... אגב, רק בחיסוני מודרנה, בסטוק הזה שיש לנו כביכול בעיה איתו... זה בסטוק שקנינו בהתחלה עוד מחברת מודרנה, ולפי מה שאני הבנתי... הפכנו להיות קבלן בשני כזה. בדיוק, אגב, אתמול מנכ"ל... זאת אומרת, זה כאילו, רק כאילו חתמנו על חוזה עם קוקה קולה, ונתקענו עם איזה פפסי כזה שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתו. אבל זה יותר מכך. לא, בכלל לא פפסי, זה לא פפסי, מודרנה זה לא פפסי. א', גם פפסי זה לא כזה... אתה לא כזה חורים את פפסי, אני מבין. לא. לא, אבל זה כן חשוב, כי מודרנה, החל מאפריל, היא תהיה ספקית החיסונים של מדינת ישראל. המודל של פייזר, לפחות כרגע על פי ההסכמים החתומים, פייזר אמורה לספק לישראל תרופות עד סוף חודש מרץ. עכשיו שנייה, כן נגיד משהו על הפלסטינים, כי הוא חשוב. בסופו של דבר, ישראל, אחרי שלל ביקורת עולמית, החליטה כן לתת קצת חיסונים לפלסטינים, בעיקר צוותי רפואה פלסטינים, ולחסן פלסטינים שעובדים בישראל. אבל השאלה האמיתית שאנחנו מדברים פה, אם יש לנו כמות כל כך גדולה לתת למדינות בעולם, כמעט 20 במספר, מדוע לא לתת לאלו שנמצאים לידינו,
ושאם הם לא יחוסנו, ויש חשש מאוד גדול כי התחלואה ברשות הפלסטינית ובקרב אזרחי ישראל הערבים... כן, הסיכוי שנדבק מפלסטינים גבוה ממאוריטנים, אם אני... ממש כך, ולמיטב הבנתי, גם בתוך משרד הבריאות יש קולות שאומרים בדיוק את הנושא הזה, יש חשש מאוד גדול מהתחלואה הגוברת בחברה הערבית. אולי שגם הרשות הפלסטינית תעביר את השגרירות שלה לירושלים. הם ישמחו להעביר את השגרירות לירושלים, אני לא בטוחה שנתניהו... אתה יודע, על זה הם יקבלו פייזר. עקיבא, שלום. שלום דובי. פורים, הממשלה החליטה אתמול בלילה על עוצר בלילות פורים. על המגזר החרדי זה לא אמור להשפיע, נכון? כי חגיגות פורים, קרחנת פורים, היא במהלך היום. כן, מי שמכיר את הריכוזים החרדים ביום פורים, זה אפנינג בכל הרחובות, משלוחי מנות, בחורים נוסעים עם רכבים. קירוב חברתי, להבדיל מריחוק חברתי. חגיגה שלמה, וזה עוד לפני הסעודת פורים, שזה מצוות היום, שעושים את זה ביום, לא עושים את זה בלילה. אז מה עוזר לנו עוצר לילי? אז עוצר הלילי זה כנראה בא לחסום יותר את, או את החסידים שכן נוהגים לחסום, שזה מיעוט, או את אותם מסיבות בריכוזים החילוניים, ששם כן חוגגים, כי בריכוזים החרדים פחות חוגגים בלילות, אין איזה מסיבות, אתה יודע, בטח גם זה לא סוף שבוע, זה לא איזה, אין איזה חגיגות גדולות. בציבור הכללי שם זה יותר, זה קיים. אבל צריך להבין, אם עושים סגר, אם זה כל כך חשוב, אם אנחנו נמצאים באמת בעיה שלא רוצים שזה יתזה, ולכן עושים את הסגר, אז עד הסוף. ללכת ולעשות סגר רק בלילה ולא ביום, זה פשוט לפתוח, וזה גם נותן את התחושה גם. אין סגר, זה אפשר ללכת. תברר את זה כל החברים שלך, מה הם מתכננים לעשות בימי שישי או בימי ראשון בירושלים. החברים שלי ינמנמו, אבל... החברים שלך, אוקיי. או בסיכויים. יש לך בכל זאת, אולי זה חבר חסיד ויז'ניץ או בלז, אני יודע. אבל אני אומר, בגדול, ככה זה הולך להיראות, ובסוף לא יהיה סגר, וגם יהיה הגבלות, והתוצאות... אוקיי, אז אנחנו מהעניין הזה לדרמת המלוניות, הרי רק שלשום, בהיעדר החלטה של ועדת החוקה שמעריכה את העניין הזה, נפתחו שערי המלוניות, כל מי שהיה כלוא, גם אם נכלה חצי יממה קודם, יצא לחופשי, והנה נתניהו מנסה לסתום את הסכר שנבקע באיזושהי דרך. כן, אפילו ממש ברגע זה ממש ועדת החוקה מאשרת את המלוניות. עד השניים במרץ, כלומר עד שבוע הבא. רגע, אז מי שברח מהמלונית הביתה, עכשיו יבואו צוותי מעצר? לא. זה יהיה תקף כמובן רק למי שחזר, רק למי שיחזור מהרגע הזה. לאחר שקבינט הקורונה אישר את חזרת תקנות המלוניות, אחרי, כמו שרואי הגדיר את זה, 3 ימים של פן מחוץ למלוניות. כן, מסכן דובי, ישב 10 ימים בתוך מלונית. אני לא חושבת שהוא סבל. היחיד כנראה, היחיד כנראה. דובי, סבלת? אני רוצה להגיד לכם שזה לא פשוט. אוקיי, אבל השאלה האם זה נורא להיות מול הים? כמה ימים? יש דברים נוראים מזה, אבל זה תרגיל מאתגר בשליטה עצמית. כן. וגם באי התקלות של אצבעות בעונות הרגליים ברגלי המיטה, מכיוון שיש רק איזה 12-13 מטר להסתובב. בסדר, זה במלונית שלה ביוקר. אבל הם היו מאוד נחמדים. 4 פעמים ביום התקשרו לשאול אם הכל בסדר, ואם יש מי שעונה לטלפון או... השתלשל למטה דרך עם הסדינים, והאוכל בסדר, לא יודע למה, מה רוצים מהאוכל. אז מה עם הצמיד האלקטרוני שדובר בו? אז זה גם, שוב, אני חייבת לומר לך שאני חושבת שאנחנו שוב פעם, כאילו, מתנגשים בטיטניק הזה שאומר כל פעם, מה עשינו בשנה האחרונה, שעכשיו אנחנו ניצבים מול אותה בעיה ומחפשים פתרונות אחרים, בין אם הם עובדים ובין אם לא. בין אם בתי הספר הזה, או בנמל התעופה. זה נכון לכל הדברים האלה שאיכשהו מתנפצים פה ולא מצליחים להגיע לכדי יישום ממשי. אז לגבי האזיקים הללו, הצמידים האלקטרונים, זה אותו פתרון טכנולוגי, פתרון טכנולוגי שאמור לצאת על הדרך בתקופה הקרובה, בימים הקרובים, ולתת לאזרחים בחירה, או מלונית, או צמיד. יש צמידים או שאנחנו צריכים... יש צמידים... לפנות למדינה שתיתן לנו צמידים תמורת העברת השגרירות לאן לא יודע לאן. יש צמידים מהסיבוב, אי אז, אתה זוכר את האפליקציה, אפליקציית מגן? כן. שחשבו שהיא תהיה פתרון לאיכוני השבק? היינו משוכנים. אז רכשו צמידים לכל אותם בעלי טלפונים כשרים. כי הרי אין להם אפליקציה. ואולי דרך הבלוטוס, להבנתי, שם אמור להיות הפתרון הטכני של הצמידים. אבל זה סמיד שנרחס על היד ולא יורד מנה, או שזה סמיד שאפשר להשאיר בבית וללכת לחלום? זה אני באמת חייבת לומר לך שאני צריכה עוד לבדוק את מודל הצמיד הרלוונטי. אבל בסוף השורה התחתונה, אני חושבת שהמדינה כל פעם נכנסת לאיזשהו ברוך ואיזשהו פלונטר, ומנסה למצוא איזשהו פתרון ברגע האחרון. לפעמים זה עובד, ולפעמים יש כמה ימים בלי מלוניות. ואגב, שרדנו 3 ימים בלי מלונית.
בואו נראה מה המוטציה תעשה לנו. ירה שפירה, שלום. שלום, שלום. ערב טוב גם לך. ותוכנת אלקטור, או המאגר המידע הזה, שדובר בו במערכת הבחירות הקודמת, הנה היא עושה קאמבק, ואת מצליחה לחדור אליה אם אפשר, ואת לא הקרית, נכון? אין צורך לחדור, לא אני, לחדור, אני רק ביקשתי יפה. אתה יודע, קודם כל אולי במילה על התוכנה, תוכנת אלקטור, השתמשו בה, כמו שאמרת, גם במערכות הבחירות הקודמות, אז היה הליכוד וישראל ביתנו, תוכנה... והיא נועדה לגבש את התומכים? רשימות תומכים. או לזהות את התומכים? הם מזהים תומכים, אוספים רשימות עם פרטים, כדי שביום הבוחר יוכלו להמריץ את הפעילים, להתקשר אליהם בטלפון, להגיד להם בואו לקלפי, בואו ניקח אתכם, נאסוף אתכם במונית וכן הלאה. זה היה ממש נחשב אס של הליכוד בבחירות הקודמות. הפעם בבחירות משתמשים בזה גם הליכוד וגם ימינה. היו שוב טענות, גם הפעם, אנחנו פרסמנו אחת מהן במהדורה לפני שבוע, טענה של הקר שהיה מאלה שהצליחו בפעם שעברה לפרוץ את מסד הנתונים של אלקטור, שהנה הוא הצליח לעשות את זה שוב. יש עוד מייל אנונימי כזה שרץ ברשת בין הקרים של מישהו שטוען שהוא הצליח לפרוץ ומפרסם פרטים של ישראלים. יש שם איזה 5,000 פרטים של ישראלים. באלקטור טוענים זה לא ממסד הנתונים שלנו, לא יודעים מאיפה זה לקוח. אצלנו, מה שהייתה פרצת, קצת הבטחה זה כבר תוקן, אבל הנה אנחנו, דובי, עשינו את הדבר הרבה יותר פשוט. סימסנו יפה למספר שמפורסם בגלוי. ומה קיבלנו? אצל המפלגות. ביקשנו לקבל בבקשה סיסמה לאלקטור כדי לצרף תומכים. ואם אתה רוצה לדעת, אנחנו חיפשנו את הפרטים שלך, דובי. זה קשור אולי והנה כך מעלה תוכנת האלקטור את הפרטים שלך. אולי אתה גר... ממש עם כל הכתובת. ברחוב הרצל? כן, הרצל. בתל אביב? בהחלט. אני מחקתי את המספר. זה יפה מצידך. מתוך טוב לב. אבל כן. כולל דפוס הצבעתי? כולל הפתק ששלשלתי שלוש פעמים בשנתיים האחרונות? אתה נסחפת קצת עם הבדיחה הזאת, כן. כי זה אמור לאתגר את תוכנת אלקטור. אוקיי. כל פעם אסטרטגיה אחרת. כאן אתה כבר חושף מידע באופן וולונטרי. לא לחוץ. זה אני לא, כן. מידע לחוץ. אז מן הסתם לא, רק שאף אחד לא יתבלבל מהבדיחה הזאת, כמובן שלא יודעים מה הצבעת בבחירות, אבל כן יודעים את כתובת המגורים שלך. אנחנו, אגב, אני הצעתי בטוויטר שלי. זה רפרח. מתנות בחג. כן, אפשר לשלוח. אמש הצעתי בטוויטר שלי לציבור הרחב, מי שרוצה שאני אפרוץ לבית שלו, כן? מי שרוצה שתגלה לו איפה הוא גר. איפה בדיוק הוא גר, כן? שיראה מה בדיוק יודעים עליו באלקטור, מצאתי כמה כאלה, ושאלתי שניים מהם, מה הם חושבים על הממצאים שלי, אם זה נעים להם. הנה מה הם ענו. זה נורא נורא עצבן אותי. אני מוסר לארגונים ולחברות את הטלפון שלי, את הדואר האלקטרוני, אבל אני חושב שבמה שיערה חשפה פה, אתה רואה שיש ארגונים שיודעים עליך יותר דברים ממה שאתה מעוניין למסור. שלום, שמי דוב מורל. אתמול נתקלתי בציוט של יערה, וביקשתי ממנה לבדוק מה הכתובת שלי, והיא שלחה לי, ובאמת... הכתובת שמופיעה שם היא הכתובת המדויקת שלי. אני חושב שהמדינה צריכה לדאוג לפרטיות שלנו. טוב, דוב מורל ואליסף ליפשיץ היו שני החברים האלה שנדמו לראות שאלקטור יודעת עליהם הכל, וכמה קל בלחיצת כפתור להשיג את כל הפרטים. נאמר שגם מהליכוד וגם מימינה לא רצו למסור לנו תגובה, המפלגות שמשתמשות כרגע בתוכנה, ואף מציעות סיסמאות אליה למי שמוכן להצהיר שהוא פעיל ורוצה לצרף תומכים. אמור לי מי אתה ואומר לך איפה אתה גר ואיפה אתה מצביע בתוכנת אלקטור. ירה, תודה. רואי שרון אליך. הבוקר ניסיון פיגוע בשומרון, שטוב שלא גבה קורבנות, אבל זה מתועד בצורה... בוא נראה את התיעוד, זה באמת חריג. מגיע מחבל פלסטיני לכיוון נער. צעיר, תושב בית אל, לומד בישיבה ביצהר, מנסה לדקור אותו. אנחנו רואים עכשיו את התמונות... באמת תמונות חריגות מאוד. הוא מנסה לדקור אותו עם סכין, ואותו נער לא נבהל. כן, כן, כן. הוא לא בורח, הוא לא נשכב על הרצפה, הוא לא נכנס להלם, הוא לא קופה. הוא נאבק איתו. זה מאוד נדיר. בוא נגיד, ראינו חיילי צהל שמתפקדים פחות טוב. במקרה הזה זה מסתיים ככה. הוא נאבק איתו, הוא צועק, הוא עושה הרבה רעש, הוא מנסה לבעוט בו, הוא מנסה להדוף אותו, ואז באיזשהו שלב
שהוא מבין שהוא לא בסיכון, אז הוא... עכשיו, להסתובב ולברוח זה לאו דווקא חכם, כי האיש עשוי לרוץ יותר מהר ממך ו... תראה, הוא לא אמור לפתור את בעיות הביטחון באזור צומת חווארה, בין חווארה ליצהר. הוא הצליח להגן על החיים שלו, אם הוא היה פחות אסרטיבי ופחות נחוש, הוא היה יכול להיגמר ברצח. כמה מהר החיילים הגיעו לסיטואציה? עד עכשיו מנהלים אחריו מרדף. הגיע מפקד חטיבת שומרון, הוא ברח לכיוון חווארה, זה כפר ממש נמצא 30 מטר בערך מהנקודה הזאת שבה אנחנו רואים את ניסיון הדקירה. הוא נמלט שם. והצבא והשב"כ... יפה. יפה מאוד, הוא מתפקד. וזה התוצאה של הניסיון הפיגוע הזה. אני מניח שהצבא יגיע אליו בקרוב. השב"כ יביא מידע מודיעיני. בסופו של דבר ימצאו אותו. אבל זה בהחלט, בהחלט תיעוד של תקרית מאוד חריגה. יפה. חברים, תודה רבה לכם. יש לנו את ההקלטה שרצינו? עוד מעט תהיה. איזה הקלטה רצית? יש הקלטה שאנחנו נביא אותה בהמשך. אתה מוזמן להישאר ולצפות בנו. נשאר ותשמע. טוב. חברים וחברות, תודה רבה. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. כן? שרון היה טס רק טיסות יום. בסוף אתה תקוע במטוס 12 שעות, ויש הרבה מאוד זמן של small talk, שבזה הוא היה אלוף. היכולת של שרון להבין את נפש האדם היא יכולת שלא נתקלתי. שרון, סדרה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי. ביקיור לייזר. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. סדרת גלקסי S21 לצילום איכותי ברזולוציה מהפכנית. ביטוח רכב לפי קילומטרים. חכם. הפניקס סמארט. ביטוח חכם. בלי לשלם סתם. כחול שמיים או כחול ים. העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. עוצרים את הבלבול. במשכנתאות צריך את המומחים של טפחות. מישהו יעשה טעות. אולי הוא. עשרה כמה שפחות, פי שניים סיכוי לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. נתניהו הגיע לסוף דרכו כראש ממשלה, ורק לפנות מקומו, מי זה מדבר? נתניהו מוביל אותנו לתהום, טעות במספר. לילי, נתניהו פועל מאינטרסים אישיים. מתי אוכל מוכן? זהו זה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. הנה דברים שרצינו להציג לכם. ראש הממשלה נתניהו בסיעת הליכוד, והתואר, שם התואר שהוא מוצא לשותפים בקואליציה שלו. הנה. אנחנו כפסע מממשלת ימין על מלא. בלי רוטציה, בלי פריטטי, בלי ממשלה בתוך ממשלה. וזה מה שהעם רוצה. ממשלת ימין יציבה, בלי כל הדברים האלה, איך אגיד לכם, בלי התחלואה הזאת. שלום לנציג התחלואה, שר החקלאות אלון שוסטר מכחול לבן. כן, אני שומע את הביזיון הזה שקורא לעצמו ראש ממשלה. בושה וחרפה, זה או כחול לבן חזקה, או התואבה הזאת ממשיכה באמצעות מזימת אפריל דובי. באפריל ראש הממשלה ירצה להיפטר מהתחלואה הזאת, לפטר על הדרך את היועץ המשפטי לממשלה, לרמוס את הדמוקרטיה, ועד יום העצמאות בישראל תסתרר פה דיקטטורה ללא משפט לנתניהו. ימין מלא. השר שוסטר, בוא ננסה ככה לבוא לקראתו של ראש הממשלה. יכול להיות שזו הייתה איזה מידע לשונית, והוא התכוון להגיד לא תחלואה, אלא...
תפרועה שאתם מפריעים או... אני מוכן לבוא לקראתו, אלא שבאנו לקראתו לפני 9 חודשים, נתנו לו צ'אנס בניגוד לאזהרות של טובי חברינו, אל מול מגפה שהיום אנחנו יודעים, 5,000 מתים, ועלות קטסטרופלית של 200 מיליארד שקל. אבל המונח, ברשותך, המונח הזה, תחלואה, אתה חושב שהוא התכוון אליו, הוא מכנה אתכם וירוסים? כי הרי אם ננסה להיזכר, הרי הוא דיבר על המפגינים מול ביתו כמפיצי מחלות. אז האם זה כבר לא רק מחלות אלא תחלואה? כלומר, תחלואה אני חושב מכילה הרבה מחלות אולי. זה יכול להיות ש... דובי, זה העניין? אנחנו מפריעים לראש ממשלה. בני גנץ, הטירון הפוליטי אלק, לקח לו חצי ממשלה. לא אפשר לו לספח, לא אפשר לו לנהל באופן עצמאי את, את המעבר ל... ל, ל, ל הפסקת הסגר הזה. מבחינתו הוא היה ממשיך בסגר עד עכשיו. לא, אנחנו הפרענו לו לבטל את המשפט, לפגוע במערכת המשפט. בוודאי שהוא לא צריך אותנו. אוקיי. וזאת הסיבה אבל בדיוק. אבל עם כל הנימוקים האלה, אתם עדיין עומדים על 4 מנדטים, וזה אומר שאם שני אנשים ירגישו באמת תחלואים ביום הבחירות, ולא יבואו להצביע בשבילכם, אתם לא עוברים את אחוז החסימה. מביאים נזק למחנה כולו, ונתניהו אכן מקים את קואליציית החלומות הימנית שלו. אז אולי לפרוש כבר עכשיו, ולא לחבל במאמצי המחנה? אני מציע שהמחנה שלנו, בדבר אחד, ילמד מראש הממשלה שהגיע זמנו ללכת. וזה איך מייצרים טוב, אחדות. זה לא קורה, אחדות. זה לא קורה. הוא, לא, איך מייצרים אחדות במחנה שלו. הוא מחבק את הנאו-פשיסטים מימין, ואצלנו... יורים בתוך הנגמש. אני מודיע לך שמה שצריך לעשות יש עתיד, יאיר לפיד, זה להפסיק להפריע לנו. אנחנו, שנאבקים מתוך הממשלה, אוקיי, אתה על אומר, הדמוקרטיה. אוקיי, תן לי לעזור לך. אתם תעברו את אחוז החסימה, אתה אומר. אנחנו, וכשתעברו את אחוז החסימה, האם אתה יכול פה למסור הצהרה בשבועה, לא יודע במה אתה אוהב להישבע, שהפעם לא תלכו עם בנימין נתניהו, מכיוון שהפעם שעברה איכשהו... זה לא תפס. בפעם הקודמת, כאשר חשבנו שלנוכח האירוע הדרמטי, אנחנו צריכים לתת אלו את הסיכוי. שוב יהיה אירוע דרמטי, הקורונה לא נגמרת, יש עוד תחלואה. אני מודיע לך, שעלינו ועל מדינת ישראל עובדים בנבזות פעם אחת. מי שנכבה ברוכים, אני אלון שוסטר, שר החקלאות של מדינת ישראל, נשבע בספר התנ״ך, ב... קרוביו מדורי דורות שלא אכנס לממשלתו של בנימין נתניהו? I do. זאת אומרת, okay. אנחנו כחול לבן, אנחנו המחסום בפני נתניהו. לא נקים ממשלה עם נתניהו, אלא אנחנו נהיה הפג תוקף שלו okay. בנובמבר. לא נכנסים הפעם, אתה אומר. בפנים, לא נכנסים. אנחנו נשארים בממשלה. וזו הייתה שבועה. סביר, זו הייתה שבועה. יש סיכוי, חד משמעי, יש לא סיכוי סביר. לא עשית ככה מאחורי הגב, שזה כאילו לא, מבטל? לא. יש סיכוי סביר, שראש הממשלה באפריל ירצה לפטר אותנו. מי שיגרום לכך שאנחנו לא נהיה בממשלה, יגרום לכך שיקבל ממשלה okay. בימין מלא מלא. אנחנו חייבים אלון... להיות במרכז המפה הפוליטית, שוסטר. בממשלה ובכנסת. השר שוסטר שזכה היום לתואר תחלואה מצד ראש הממשלה, תודה רבה לך שבאת אלינו כדי להגיב לכינוי. יום טוב ובריאות לכולם. בהחלט, כולנו נהיה בריאים. במשפט הרצח של מיכל סלע, זכרה לברכה, היום העיד הנאשם אלירן מלול, בעלה ביום הרצח, מוסר גרסה מלאת סתירות, גרסה פטלטלה, שבעצם מאשימה את הנרצחת עצמה בניסיון רצח שלו, של הנאשם ברצח. אנחנו אומרים שלום לאחותה של מיכל, לילי בן עמי. שלום לילי. שלום דוב. אפילו לא יודע מה לשאול אותך אחרי 3.5 שעות של עדות שבה את שומעת מה שקרים באופן רצוף, שקר אחרי שקר, אם אפשר לקרוא לזה כך? כן, זה היה מאוד קשה לשמוע את האדם חסר הבושה הזה, שלא רק שהוא רצח את מיכל באכזריות, וכשנה וחצי מקפיד לשמור על שתיקה, לא מספר לנו עד היום מה עבר על הילדה באותן 17 שעות אימה בזירת הרצח. הוא עוד מעיז לדבר סרה על מיכל ולהאשים אותה בדברים שלא היו ולא נבראו, בעדות שכולה
רצופת שקרים שגם לא מסובך מדי להוכיח אותם. את יודעת, אני אשאל אותך אחרת. האם זיהית איזשהו דבר אמת אחד בשלוש וחצי השעות שהוא דיבר שם, מסר את העדות בבית המשפט? אני לא יודעת מה לומר לך, זה היה מאוד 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 קשה. אני יכולה להגיד לך שככה תוך כדי שהוא מספר דברים, אנחנו במשפחה, היה לנו מאוד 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 קשה. למשל, אני אתן לך דוגמה. כן. הוא העיז להגיד שמיכל מנעה ממנו ללכת ללימודים, כי היא קנאה בזה שהוא ייפגש עם נשים אחרות. אז אני, כמובן, גם מזה הייתי מזועזעת, ומיד שלפתי תכתובת מיילים, שכחודש לפני הרצח, מיכל כתבה לי ולאחותי ליאת, שהיא מבקשת שנעזור לאלירן מלול עם קורות החיים, עם מכתב בקשה להתקבל ללימודים, כי זה כל כך חשוב, היא עוזרת לו ותומכת בו, ואנחנו באמת ערכנו את אותו מכתב שבו אלירן מספר את סיפור חייו, וכדי לעזור לו להתקבל ללימודים. יותר מזה, מיכל, כשהיא סיימה את הלימודי עבודה סוציאלית, היא התקבלה לשלוש מקומות עבודה, תפקידים מאוד מאוד משמעותיים, והיא בחרה מתוך שלושתם לעבוד בבית ספר יסודי כעובדת סוציאלית. ושאלתי אותה, למה? למה הלך דווקא לבית ספר? והיא אמרה לי, כי זה מקום שיש חופשות, ואני אוכל להיות זאת שמפרנסת ומטפלת בילדה, כדי שאלירן ילך ללמוד. אני רוצה לעזור לאלירן, לתמוך בו, שילך ללימודים אקדמיים, שיתפתח ויגדל. ואז מגיעה העדות שלו לגבי ליל הרצח, לגבי הרצח עצמו, נכון? ואם אני מבין נכון את מה שהוא אומר, כביכול שהוא הקורבן, זה הוא בעצם שנרצח בעצם, ומיכל היא זו שיושבת על ספסל הנאשמים, איך זה בכלל מסתדר הדבר הזה? זה באמת עולם הפוך, אתה יודע, אני נפגשתי, מיד אחרי הרצח פנו אליי כל מיני אקסיות של אלירן. אחרי הרצח באו להתלונן במשטרה, הגישו עדות שש אקסיות שלו. כן. ואסור היה לי לדבר איתן, בגלל שגם הם עדות וגם אני עדה. בסוף הוחלט בפרקליטות, למרות שהעדויות שלהם באמת מצמררות, הוחלט בפרקליטות לא להזמין אותם להעיד, כיוון שאין קשר ישיר לזירת הרצח לבין העבר שלו, ואני ביקשתי להיפגש איתם, ובאמת לפני כמה ימים נפגשנו, והם ציירו פה דמות של מתעלל סדרתי, אלים, אלים כלפי בת הזוג שלו בכל סוגי האלימויות, אם זה פיזית, מינית, רגשית, וגם עוד דפוס שחוזר זה שהוא מכפיש אותה, אחרי שהם נפרדים הוא טוען שהיא זאת האלימה. ואותו דבר הוא עושה גם לאחותי, בן אדם פשוט חסר בושה, חסר כבוד עצמי, אם, חסר איזשהו גם אינטגריטי. גם אם היה חייזר נוחת היום בבית המשפט, הוא היה מבין שזה לא עושה היגיון העדות הזאת, נכון? איך היא יכלה לדקור אותו והוא פתאום התעלף והתעורר והיא מתה והוא חי? רציונלית הרי יש בעיה לעדות הזאת. תראה, היו לו חתכים שדוקטור חן קוגל, מנהל הרפואה המשפטית באבו קביר, כשהוא עלה להעיד, הוא הבחן את זה שזה חתכים שאלירן עשה לעצמו. אלירן אבל שוב, עד היום סרב לתת גרסה, סרב לתת שיבדקו אותו, לא נתן בדיקות דם. כלומר, אם אתה טוען שאתה חף מפשע, שהותקפת, שסבלת, בוא תיתן את הגרסה שלך. עברה כמעט שנה וחצי. עד היום הוא לא נתן גרסה. אנחנו היום שומעים פעם ראשונה איזשהו תסריט הזוי שגם לא מתיישב עם אף אחת מהעובדות. אני אתן לך דוגמה. כן. הוא טוען שמיכל דקרה אותו בצד ימין כשהיא באה אליו מאחורה, הוא היה עם הגב אליה. אבל הפרקליט אימת אותו עם העובדות שמיכל שמאלית. ואם מיכל שמאלית והיא באה אליו מאחור, אז סביר להניח שזה יהיה בצד שמאל. כן. כלומר, שום דבר לא מתיישב עם הסיפורים. הוא גם, אגב, הוא לא שיתף אף אדם, כולל לא מטפלים שהוא הלך אליהם, בזה שמיכל אלימה כלפיו. כמו שהוא ניסה לצייר, זה דמות של מסכן, אומלל, גבר מוכה. איך לומר, לא רק רוצח, אלא גם שקרן, לכאורה כמובן. אז זהו, אנחנו כבר יודעים שהוא שקרן פתולוגי, אנחנו אחרי הרצח התחלנו לחבר כל מיני דברים והרבה מאוד שקרים שהוא סיפר לנו, וגם האקסיות שלו, בנות זוגו לשעבר, מספרות על שקרים שהוא סיפר להן, חן, שהוא היה איתה 4 שנים, היא קוראת לו שהוא צריך לקבל אוסקר על המשחק שלו. ומי כמוני יודעת, גם אני נפלתי בפח של הבן אדם הזה שיש לו לשון נוטפת דבש, הוא רק מתחנף, עושה לך, הוא כובש אותך, הוא נראה אדם טוב לב, הוא גם על דוכן העדים, הוא השתפך, התחנף לשופטים, התחנף לפרקליט, הרעיף במילים טובות על בני בנות משפחה שלי, הוא פשוט שחקן. לילי, אחד המאפיינים. האם מקנן בחשש שהשופטים עשויים ללכת שבי אחרי כישורי המשחק שלו? אני, קשה לי להאמין, כי באמת העדות שלו הייתה רצופת שקרים, וגם השופטים ככה אימתו אותו עם כל הטענות שלו שפשוט לא הסתדרו.
אני מאמינה שבית המשפט יעשה צדק עם מיכל, עם המשפחה ועם הציבור. הלוואי. ויגזרו אליו את העונש החמור ביותר, ומה שמגיע לו זה להרחיק אותו מהחברה לצמיתות. שזה אומר מאסר עולם ללא קציבת העונש וללא שחרור על ניחוי שליש או משהו כזה, כי אין לי ספק שאלירן הוא מצטיין הכלא. וכמו שהוא התחנף אליי ולמשפחה שלי, הוא גם התחנף לסוהרים ולאסירים בכלא, והוא הראשון שקם לעזור ומרעיף במילים טובות. לילי בן עמי. אסור שהדימוי הזה, שכולם ייפלו בפח שהשופטים או שבבית המעצר ייפלו בפח של הבן אדם הזה שמציג פני מלאך. בעצם יש שם, זה מיסטר ג'קיל ומיסטר הייד, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה. וכל מי שיצא לו להכיר את אלירן בעצם נחשף, הרבה, גם בנות הזוג שלו סיפרו על אותו טיפוס. לילי בן עמי, אחרי העדות של הנאשם ברצח אחותה מיכל סלע, הרבה תודה שדיברת איתנו מבית המשפט. תודה. אתמול בישיבת הממשלה מפתיע ראש הממשלה נתניהו עם תובנה שאליה לא הגיעו עדיין בשום מקום בעולם. הוא אומר שהחיסונים נגד קורונה מספיקים רק לחצי שנה, וכל חצי שנה אני צריך להתחסן מחדש. מיכאל שמש הביא את הדברים. אנחנו נידרש לחדש את החיסון כל חצי שנה, וחוץ מזה גם הצפי הוא שהילדים יצטרפו לזה. כלומר, אנחנו נערכים לחסן את כל אוכלוסיית ישראל, לרבות ילדי ישראל, פעמיים בשנה הקרובה. שלום לפרופסור סירי כהן, אוניברסיטת בר אילן. האם אתה יודע מאיפה ראש הממשלה לקח את המידע הזה שעליו הוא נשמח שכל חצי שנה צריך להתחסן מחדש? שלום לך דוב, אני חייב להגיד לך שאני לא יודע. אנחנו יודעים דברים מבחינת חיסונים, יש, אתה יודע, כל מיני חיסונים שיש טווח שאתה צריך לתת מנת דחף, לדוגמה בטטנוס כל 5 שנים, בשפעת אמנם זה סיפור קצת אחר, כל שנה וכן הלאה. פה לגבי חיסוני הקורונה אנחנו עוד לא יודעים, פשוט כי לא עבר זמן. חייבים להגיד גם שרק עכשיו עוברת חצי שנה מאז שהתחילו את הפאזה השלישית, לדוגמה מפייזר. ואנחנו, אין לנו יסוד להניח שצריך להתחסן כל חצי שנה, אולי כן, אולי לא, אולי זה יהיה רק פעם אחת אחרי חצי שנה ואז רק אחרי שנתיים. לא, כלומר, אתה לא ראית שום פרסום מקצועי בעולם, לא לגבי הספוטניק והמודרנה והאסטרזניקה והפייזר כמובן שאנחנו משתמשים בו, שאומר חצי שנה פג השפעת החיסון וצריך חדש. לא ראינו שום דבר, ההפך, אנחנו עכשיו מנסים ללמוד באמת מהו הזמן שהחיסון יעיל וכמה זמן הוא משרה, מה שנקרא זיכרון חיסוני. אנחנו מוכנים לכל דבר, יכול להיות שנגלה שזה יהיה גם 5 שנים תקף, יכול להיות שזה יהיה באמת חצי שנה. עכשיו אני הולך להעלות השערה פרועה, כן? מכיוון שאנחנו לא יודעים על מה נשמח ראש הממשלה. יכול להיות שמה שמר נתניהו מנסה להגיד, חבר'ה, אתם תצטרכו אותי פה כל הזמן, עד קץ הדורות, כי אני זה שמביא את החיסונים, ואם כל חצי שנה חייבים חיסון חדש, אז רק אני יכול להביא את החיסונים עם הסטוקים האלה והמטוסים, ולכן אתם צריכים לבחור אותי כל פעם מחדש. מה אתה אומר, או שאתה לא פרשן פוליטי? אני עוד לא הגעתי לרמה הנעלה הזאת של פרשן פוליטי, תשאיר אותי כמומחה למערכת החיסון. זה בסדר, זה בסדר. אז בוא ננסה להבין מתי כן נדע, להבדיל ממה שנתניהו טען, מתי כן נדע מה טווח ההשפעה של החיסון. אם, לדוגמה, יתחילו להגיע לבתי החולים, עכשיו הרי הם לא מגיעים, להפך, המתחסנים לא מגיעים לבתי החולים, יתחילו להגיע לבתי החולים אנשים שכן התחסנו, נגיד לפני חצי שנה או שנה או שנתיים, אז נדע שזו בעצם השפעת החיסון? כן, זה בגדול ככה. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים בצורה סטטיסטית ברמת האוכלוסייה. צריך להגיד שבמקביל למה שקורה עכשיו, יש גם את הניסוי הקליני של פייזר שממשיך לרוץ עד סוף השנה הבאה. כן. כן, בדיוק. אז גם שם אנחנו כבר נדע ונקבל מושגים. יש בעצם שני תרחישים שמצדיקים בעצם מתן של מנה נוספת. אחת, זה באמת אם נראה שהחיסון כבר לא יעיל, כלומר, הזיכרון החיסוני עובד, לפחות בחלק ניכר של האוכלוסייה. הדבר השני, כמו שאנחנו רואים בשפעת, שאולי יהיו זנים שהחיסון לא נותן להם מענה, ואז אנחנו נצטרך לעדכן את החיסון, וזה באמת אחד התרחישים שכרגע אנחנו נערכים אליו. עכשיו, ממש רגע לפני שנכנסתי לאולפן, עברה ידיעה בוואטסאפ הקבוצתי של דסק החוץ, הם מביאים את הידיעות מהעולם, שאמרה שג'ונסון אנד ג'ונסון כבר מתחיל להראות סימנים טובים והולכים לאשר אותו, אבל שם תספיק רק מנה אחת. מה ג'ונסון אנד ג'ונסון יודעים לעשות שכל המתחרים לא הצליחו?
אז אני רוצה לסווג את הדברים, וזה נכון, הם אמורים לקבל אישור FDA עוד יומיים בערך, הם כבר הגישו את כל המסמכים והכל נבחן, שוב, אנחנו לא נדבר לפני שהעניין נסגר, אבל צריכים להגיד משהו מאוד פשוט, הם נתנו מנה אחת, והם רואים יעילות של 66%. אה, להבדיל מה-94% של המתחרים. ואנחנו רואים שבפייזר, לדוגמה, זה 94, ובמודרנה 94, גם, כאילו, נכון, ובכלל נכון. בארץ יש לנו מספרים מאוד טובים. אז אם אתה שואל אותי, שתי מנות עם 95% או מנה אחת ב-66%, אתה בטח מבין מה אני בוחר. באופן כללי, אתה יודע, אנחנו מתחילים ככה לשמוע על כל מיני מקומות עבודה שעוד אין חקיקה בעניין הזה, אבל הם כבר מכריזים שלא יאפשרו למי שלא מתחסן לבוא למקום העבודה. מה התחושה שלך בתור מקצוען בנושא? תראה, אני חושב שזאת שאלה מאוד מורכבת. אני גם לא פרשן פוליטי ולא גם פרשן משפטי. אני חושב שיש מצד אחד רצון כביכול להגן. צריך להבין משהו. אנשים אומרים, אם אתם מחוסנים, אז מה אתם צריכים שאני אתחסן אם אני בא במגע? ואז התשובה, אחת התשובות היא שהחיסון לא יעיל ב-100%. וגם אנחנו עוד לא יודעים אם החיסון מונע בעצם העברה של הווירוס. זה יכול להיות מקרה שבעצם מישהו לא מחוסן יגיע לעבודה, והוא יעביר את הווירוס למישהו שהוא כן מחוסן, והמחוסן יעביר הלאה. אז שוב, אני חושב שצריך להיות מאוד מאוד זהירים. אני באמת רוצה להשאיר את זה לפתחו של היועצים המשפטיים, לפתחם של היועצים המשפטיים אולי, שיחליטו. ואנשי המוסר. ואנחנו, כן, בדיוק. ואני חושב שמובילאי הייתה החברה שהודיעה היום שהיא לא תאפשר לאנשים שלא מתחסנים לבוא למקום העבודה. הרבה תודה לך, פרופסור סיריל כהן, שהצטרפת אלינו. מדסק החוץ מצטרפת אלינו מיכל רשף. שלום מיכל. שלום דובי. מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו באמת מעבירים את הידיעות האלה, זה נכון. נכון, הראשוני, תמיד, הכי מהר. משתדלים. מה קורה בעולם? טוב, אז תראה, כל העולם כרגע מדבר על טייגר וודס והתאונה שלו. תאונה קשה, אולי, אתמול ב... תאונה קשה, אז נעדכן, ניתן איזה עדכון קטן בעניין הזה. הוא בסדר, התעורר, מתלוצץ עם רופאיו, כמו שאנחנו אומרים. איך הרגל? אוהבים להגיד. ברגל יש כרגע ברזלים, ברגים. הוא היה זקוק לניתוח באזור הקרסול. ניתוח כנראה די מורכב, אבל הוא כאמור... באמת לא נראית במצב טוב. מתרושש ממנו, כן. מה שקרה זה שהוא פשוט חצה שני נתיבים, עוד לא לגמרי יודעים את הסיבה לתאונה, אבל הוא חצה שני נתיבים, התנגש בעץ, והמכונית פשוט התרסקה. זה קורה אתמול בלוס אנג'לס, אז טייגר וודס, בינתיים בסדר. תאונה שנראית רע מאוד, באמת אמרו שהוא יצא בנס, אבל הרגל שלו כרגע... מקסימום הוא ייקח את הגולף קארט קצת יותר, ישתמש בה מאשר בהליכה שם במגרשיה. לא, זאת גולף, אתה לא צריך לרוץ. נכון. אנחנו עושים פוקוס על גרמניה היום בפינתנו? נכון, בוא נדבר על ספורטאית קצת יותר מרשימה אולי, אפשר לומר. סנסציה טיק טוק. ותיקה, זה בטוח. ותיקה, זה בטוח. סנסציה טיק טוק בת 81, הנה היא, תראה אותה, קוראים לה אריקה רישקו. היא בת 81 מהעיר לנגנפלד שבמערב גרמניה. תשמעי, בגילה היא עושה דברים שאני לא בטוח שגם אם... אני לא עומדת באתגרים האלה, אני לא יודעת מאיך אתה, אני לא עומדת באתגרים האלה. והיא באמת הפכה בשנה האחרונה לסנסציה טיק טוק, זה התחיל בסגר הראשון, היא עשתה איזה סרטון חמוד, הנה אתה רואה שם גם את בעלה, היא עשתה סרטון חמוד כזה עם בעלה, ומאז זה פשוט אף ברחבי הרשת, יש לה כבר 125,000 עוקבים, יותר מ2 מיליון לייקים ברשת החברתית הזאת, והיא מבחינתה אומרת שזה רק מעלה לה את הביטחון העצמי, אפשר להבין למה? בוא נראה. עוד נשמע עליה, עוד נשמע עליה. Mein Name ist Erika Rischko, bin 81 Jahre alt und komme aus Langenfeld, mache TikTok-Videos. Super, ist einfach toll. Ich freue mich richtig. Ich bin sonst nie so selbstbewusst gewesen wie jetzt. Das hat mir wirklich so einen Rutsch gegeben, das Ganze auch, vorher schon TikTok oder Instagram. כן, צריך לומר שהיא עושה כל מיני תרגילים, וגם שגולשים מאתגרים אותה עם כל מיני אתגרים. תעשי ככה, תעשי ככה, והיא ככה נענית לאתגר. היא מספרת שהיא מאוד אוהבת לשמוע כשגולשים אומרים לה, הלוואי שתהיי סבתא שלנו. שזה נורא נחמד. מה קורה בגרמניה בקורונה? אני קצת איבדתי קשר. היא באמת אומרת גם שהמטרה שלה היא ככה לעודד אנשים להתעמל גם בסגר, כי גרמניה למעשה נמצאת בסגר כבר מחודש נובמבר, וזה סגר שאמור להימשך עד 7 במרס. כרגע מצב העניינים לא נראה מזהיר, יש איזושהי עלייה
מחודשת קצת בתחלואה. אנחנו מדברים על 5,000 מקרים מאומתים נכון לאתמול. זה טוב מה-30,000 שהיה לפני חודשיים. זה נכון, אבל הם עדיין חוששים מאיזושהי עלייה בכל זאת מחודשת. גם אתמול פורסם שאנגלה מרקל התבטאה בשיחה עם ראשי מדינות. על כך היא אמרה, בעצם אנחנו נמצאים כבר בתוך הגל השלישי, וצריך מאוד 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 להיזהר בפתיחה. הם מתחילים לאט לאט לפתוח, יש כבר 10 מדינות בתוך גרמניה שבהן נפתחו בתי הספר, נפתחו שם הלימודים, אז הם רוצים לצאת מהסגר הזה, אבל לאט ובזהירות. מיכל רשב, תודה רבה. תודה, דבי. הפסקה, וכבר חוזרים. התחזית בחסות. בואו נעשה את זה קצר. הייתם צריכים לקחת מטריה. גו, ביטוח שעושה את זה קצר. יעד פרזול וזולה בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. חזית בחסות. בואו נעשה את זה קצר. הייתם צריכים לקחת מטריה. גו, ביטוח שעושה את זה קצר. ברמי ורב בריח בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. אני מתחילה להיות חברת כנסת. מה זה מותק מורדכי? מה זה מותק מורדכי הזה? בצורה של המדינה. זה בחור בת 20. איזה דלק היא נוסעת. רצית אופוזיציה. זאת אומרת, קואליציה. היא קואליציה? מותק בול באמצע. סדרה חדשה. בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. עוצרים את הבלבול. במשכנתאות צריך את המומחים של טפחות. הגיע הזמן להכניס קצת שמחה הביתה. דן דיזיין סנטר, הווה נרעננה את הבית. לא כל לייזר הוא בי-קיור לייזר. הוכח מחקרית. בי-קיור לייזר. ורוד עתיק או ורוד בייבי? העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. עצבני? אולי אתה לא שומע טוב? אוטיקון מור, מכשיר לשמיעה חכמה. מתונדים. למה לשכוח? ממורייז של אלטמן, עם הרכיב הפטנטי ממופנול. אלטמן. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! משרד הפנים, בשיתוף הרשויות המקומיות, יעניק כרטיסים נטענים לקניית מוצרי מזון חיוניים. ומי זכאים? זכאים אוטומטית כל מי שמקבלים יותר מ-70% הנחה בארנונה. לפי מבחן הכנסה. ואזרחים ותיקים הזכאים לגמלת הבטחת הכנסה. למה יש אנשים שלא מקבלים אוטומטית? כן, עליכם לבדוק ברשות המקומית אם אתם עומדים במבחן ההכנסה שנקבע ולהגיש בקשה לזכאות. נכון, תמיד יש תחושה שאתה שם את הלב ואתה מרגיש פתאום בין 80? לא, סבא, לעוד מעט, אנחנו עדיין ליד הבית. זה ידע, שכחתי ממנה לגמרי. קרפול קריוקי, אודי קגן עם איתי לוי, ראשון, 10:15, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. ערב אחרי חדשות הערב, הפרק השני בסדרה התיעודית החדשה של כאן 11, שרון, על האיש שלא הפסיק להרגיז פעם את השמאל, פעם את הימין, צלח את התעלה, השקיע, הכניס את צהל ללבנון, אינטיפאדה שנייה, הוא הדליק, פינה את גוש קטיף, כולם יצאו כרוסים, אבל הנה קטע מהפרק של הערב. איך יבוא גנרל שכל חייו היה מזוהה עם לוחמה ועם אהבת ארץ ישראל ועם בנייה בארץ ישראל, איך הוא משכנע את הקהילה הבינלאומית שישראל לא נסוגה מדרך השלום? The Prime Minister? Hello, how are you? Good to see you. Welcome. How are you? Good. How are you? Fine. How are you? You're looking good. זה מסע היכרות ראשוני של נשיא וראש ממשלה, שני ממשלים חדשים שלא מכירים אחד את השני, ואתה איכשהו מגשש באפלה כדי למצוא סינרגיה בין העמדות של שני הממשלים. Prime Minister, and I had met before. I took a tour of the West Bank. A helicopter, and he was the guide.
It's a really interesting day for me. I learned a lot about our friend. שלום ליוצר הסדרה לוי זיני. כן, עכשיו כל המגבלות האלה... מי מפריע לנו? נועדו לוודא שהשינוי החוקתי... מישהו מפריע לנו. עכשיו כבר לא. לוי, כשאתה ניגש לאדם כמו אריק שרון, שר ביטחון, ראש ממשלה, כמובן, מה אתה מחפש? מה רצית לגלות שלא ידענו קודם? אני לא חושב שזה הרעיון. כלומר, אני לא הלכתי לגלות דברים אחרים. אותי מה שמסקרן זה דרך קבלת ההחלטות. שרון בימי חייו קיבל כמה וכמה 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 החלטות, ומאוד מסקרן אותי, סקרן אותי איך הוא מגיע לשם. לצורך זה אני מתעכב על ההחלטות המרכזיות שהוא קיבל בתקופה שהוא היה ראש ממשלה. אני מנסה לבחון את הביוגרפיה ואת התנאים המקדמיים לקבלת ההחלטה הזאת, כדי לנסות להבין מה מניע אותו לקבלת ההחלטה. בוא נלך להחלטה הכי שנויה במחלוקת עד עצם הימים האלה, פינוי גוש קטיף, והתזה הימנית הרווחת, שרון רצה לברוח מענייניו הפליליים, לשחד את השמאלנים במרכאות בפרקליטות כדי שיסגרו את תיקיו, ולכן פינה את גוש קטיף. תחושתך. אני טוען שהעובדה שהנרטיב הזה נדחף לתוך חיינו היא כדי להימנע מדיון עומק בשאלה המהותית ששרון הציב. שרון, במבט רחב יותר, ההתנתקות הייתה רק חלק מתוך המבט הרחב, התכוון לסרטט את גבולות מדינת ישראל. זה מאוד אירוני אולי שהאיש הכי שובר גבולות או הכי מנפץ גבולות בוחר לסרטט את גבולות מדינת ישראל. מה שהניע אותו זה הרצון לקיומה של מדינה יהודית ודמוקרטית. כלומר, אתה אומר, אתה מסכים, הוא נהיה שמאלן בסוף דרכו, מנהיג הימין שרון? לא, לא, לא. זה הכל אמיתות כל כך קלישאיות וחסרות ערך. זה כדי שאתה תגיד שזה לא נכון. שנתקעו לתוך חיינו. לא, האיש, קודם כל, המציאות השתנתה קצת, לפני שהוא עלה. בוא נזכור, היו הסכמי אוסלו. המציאות ששרון פגש הייתה מציאות שונה ממה שהיה לפני כן. עכשיו, שרון כדרכו מגיע למציאות, אגב הוא עשה את זה גם כאיש צבא, מגיע למציאות מסוימת, בוחן איך הוא רוצה לשנות אותה, ויוצא כדי לשנות אותה. האם השינוי שהוא מציע טוב או לא טוב, נושא שכדאי לדון בו. אבל לדון האם הוא עשה את זה והתהפך וכולי, זה אותה בריחה מוחלטת שמדינת ישראל או הציבור הישראלי עוסק בה כל הזמן, לא לעסוק בשאלה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ובעיקר לא לעסוק בשאלה איזו מדינה יהודית אנחנו רוצים. אני ממש רוצה לשאול אותך בקצרה, כי זה שנראה לנו ממש מעט זמן. העובדה שאין נשים בפריים, חוץ מלילי שרון, היא... לא, לא, סליחה, יש גם ציפי לבני בהמשך, אבל... תראה, תתן לי לשאול את זה בלנטלי, אם אפשר לומר את זה בעברית. האם שרון פשוט לא העריך נשים, או שזו תקופה שלא העריך הנשים, התקופה כולה? זו תקופה שבה מקבלי ההחלטות היו מעט מאוד נשים. אגב, אני לא בטוח שהיום זה יותר. שים לב לכל עולם הקורונה, ועידות הקורונה האלה שמתנהלות לנו. עזוב את היום, אבל אז צריך עם פינצטה למצוא אישה שם בסביבת ראש הממשלה והמטה כל כך והחווה כל כך גברית שלו. זו הייתה חבורה גברית, כי ככה מתקבלות החלטות במדינת ישראל. בוא נצא נגד זה. התקדמנו. אבל ככה זה היה. התקדמנו במשהו. תודה רבה ללוי זיני. היום הפרק השני של שרון, מיד אחרי החדשות. לא כל יום פורים, אבל היום כן. בית החולים רמה בחיפה קיימו היום תרגיל חירום. אנחנו רוצים לשמוע את הדיווח של חן ביאר. אולי נשמע את הדיווח של חן ביאר קודם? פרגנו לנו? הנה הוא. נלך לבית החולים שערי צדק, ששם ארגון שלווה קיים חלוקת משלוח מנות לרופאים בבית החולים. אנחנו דיברנו עם שניים מהמחלקים את משלוח המנות. הנה. שלום. שלום. ופורים שמח, מה שלומכם?
חג שמח, בסדר, ברוך השם. אנחנו בסדר גמור, תודה. מה עשיתם בבית החולים היום? באנו לשלוח מנות לרופאים של בשערי צדק. של מחלקת קורונה. בעצם הכנו בשבוע האחרון משלוחי מנות לצוות הרפואי, שפה ממש בשכנות אלינו, ובאנו לחלק. נועם, סמכו בצוות הרפואי של מחלקת קורונה לקבל את משלוחי המנות מכם? אני נורא ומעריך שכן, זה בהחלט ובאמת ומגיע להם, אבל לא בגלל ועם הקורונה או לא קורונה. אני נועם יום טוביאן, בן 26, אני נולדתי פה, אז זה בכלל שמגיע להם את כל הכבוד, את כל הדור הזה, מאז שהייתי תינוק לפני 26 שנה. אז זה סגירת מעגל מבחינתך, אתה אומר, הגעת לבית החולים שבו הכל התחיל. מבחינתך. כמה מחניכי שלווה אדווה הגיעו יחד איתכם? הגענו התעסוקה, שהתעסוקה מונה כ-50 מועסקים, בוגרים מעל גיל 21. הרופאים סמכו, העריכו את המחווה הזאת? כמובן. מה עם תחפושות? למה לא התחפשתם? נועם מתחפש, בבוקר הוא בא מחופש. אני באתי מחופש לג'וקה. אני מתאמן כבר 13 שנה בג'ודו. כן. וזה מה שהחלטתי להתחפש השנה. יפה, ג'ודוקה תחפושת יפה. וגם אדווה בטח הכינה תחפושת, אבל במקרה לא לבושה איתה. אדווה ונועם ממוסד שלווה סמוך לשערי צדק, שבאו להביא משלוחי מנות לשכנים. הרבה תודה לכם. פורים שמח. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח. ועכשיו חן ביאר, שלום חן. ומה קרה בבית החולים רמב"ם ממש באותם שעות? כן, תרגיל במיוחד לפורים היום בבית החולים רמב"ם בחיפה, עם שתי יחידות מיוחדות, גם ימ"מ, היחידה המיוחדת של משטרת ישראל ללוחמה בטרור, וגם להבה, שזו הלוחמה, היחידה המיוחדת של שירותי הכבאות והצלה לחילוצים. זה נקרא קופים, מה שאתה רואה כאן עכשיו. החבר'ה האלה שמשתלשלים מגג הבניין, בדרך כלל באמת, או בשביל לחלץ לכודים מטרור, או בשריפה כזאת או אחרת, אבל הפעם אותם לוחמים מחופשים ללוחמי על, כאשר הם יורדים ומשתלשלים מגג בית החולים רמב"ם בחיפה, לשמח את הילדים, נחמד. ואכן הייתה התלהבות רבה, התלהבות רבה, לאחר מכן כמובן גם חילקו משלוחי מנות, וכמו שאתה רואה, הייתה אטרקציה לא קטנה היום בבית החולים רמב"ם בחיפה, בתרגיל המיוחד הזה לחג הפורים. באו להרים, וזה טוב. חן ביאר, תודה רבה מחיפה. במלחמת ששת הימים כתבה ילדה בת 7 מכתב לקצין בחזית שגם ענה לה במכתב תשובה מקסים, אולי נראה אותו, את המכתב. הנה 54 שנים אחרי הם פוגשים אחד את השנייה, דס יופי, היום ילדה בת 60, אורי אופנהיימר, קצין צעיר בן 84, אישר מקיבוץ מגן, שלום לשניכם. שלום לך. שלום, שלום. בוא נראה רגע את המכתב, הוא מונח עלייך, נכון, דס? וואו, וזה המכתב, מכתב התשובה, שכתב סגן אורי אופנהיימר הצעיר אז, בששת הימים, לילדה בת 7 שהיית את עצמך. נכון. עוד, נחזור ל-67, אבל איך פתאום צץ המכתב הזה? המכתב הזה נשמר אצל אמא שלי. כן. כל השנים, עד להגיעי לגיל 60. והיא החליטה לעשות אולבום לכבוד יום הולדתי. מצאה את המכתב הזה, וניסתה להשיג גם את אורי. ומצא את אורי. זה הסיפור. אורי, בוא נקרא מתוך המכתב. מצא את אורי, כן. אתה רוצה לקרוא אורי מהמכתב, מכתבך שלך? בבקשה. קדימה. להדס החמודה, שלום מחייל. שמחתי מאוד עם מכתבך היפה ועם הקישוטים היפים שקישטת אותו. אני רואה שאת כבר ילדה גדולה שיודעת לעבוד בגינה ויודעת גם לעזור בבית. גם לי יש שתי בנות חמודות.
אחת פצפונת ואחת בגן ילדים. הגדולה יודעת כבר לצייר ושלחה לי ציור יפה. אם תבקרי אותי, אראה לך אותו. דרישת שלום לילדים מבית הספר, שלום ולהתראות אורי עם החתימה שלי, אני לא יודע אם רואים את זה. של המיקי מאוס, רואים, בטח שרואים. בדיוק, אז אני בטוח שזה המכתב שלי. כי זו חתימת המיקי מאוס המפורסמת שלך. בואו נחזיר אתכם 54 כמעט שנים אחורה, 53 וחצי, הימים ימי המתנה, ממש יומיים לפני, יומיים שלושה לפני פרוץ מלחמת ששת הימים. ואורי נמצא בקיבוץ, נכון? הוא כבר, אני חושב, מילואים נקצעיר, אורי, נכון? לא היית חייל סדיר, כבר הייתה לך משפחה וילדות. כן, בדיוק. ועדס, את זוכרת מגיל שבע את המכתב שאת שלחת אליו, או את הסיטואציה או משהו? אני זוכרת מכתב שכתבתי לחייל, ששמו היה אורי, במקרה היה קרוב משפחה שלנו, שהוא היה פה גם בא לבקר. ושאמרו לנו לכתוב מכתבים לחיילים, אני כתבתי לאורי. כי הכרת את אורי. לא ידעתי לאיזה אורי אני כותבת. כן, הגעתי לאורי אחר, אבל עדיין אורי. ואיפה המכתב שלך, המכתב המקורי? הוא כנראה לא היה אמור להיות אצל... אצלי היה אמור להיות. אורי, נו, איפה המכתב? מה, לא שמרת על המכתב של הדס מלפני 54 שנים? אנחנו מתפלאים עליך. אני מתנצל ואני אפצה אותה על הסבל שגרם לי. אני זוכר מכיתה א' שלי שזה היה ביום כיפור, שכתבנו מכתבים לחיילים ואז שלחו את זה בדואר, ואני לא יודע אם קיבלנו תשובה או לא קיבלנו תשובה, אבל את המכתבים שלכם הבאתם, נכון, לחיילים שהיו מוצבים בקיבוץ מגן בפעתי הרצועה, בואכה הרצועה. כן, אנחנו היינו גדוד שלם שהיינו 4 שבועות פה בקיבוץ. אז היה להם מאוד נוח להביא לנו את זה, היה לנו גם איש קשר עם הקיבוץ, היה לנו קשר טוב איתם. כן. זוכר משהו עם הימים ההם, ימי המתנה, יש כל, לא כל כך ממהר להחליט על מלחמה, ואתם שם כבר מחכים שיחליטו שם למעלה מה קורה? כן, זה ימים לא פשוטים, וגם קשה להחזיק כל כך הרבה זמן חיילים. המזל שדווקא הקיבוץ התנהג אלינו מאוד בידידות, ועברנו את הזמן הזה, עשינו להם גם קצת נזקים, אבל הסתדרנו איתם. הדס, כמה ויברציות זה עשה לך לראות את המכתב ההוא שפתאום צץ אחרי 54 שנים? מדהים איך שאימא שלי שומרת על דברים. יש עוד משהו מפתיע מארכיון המשפחה שאנחנו יכולים ככה להתעלף ממנו? אתה צריך לשאול את אימא שלי, יש לה הרבה דברים. יום הולדת הבא. אני מתאר שפגשתי אותה כך מאוחר. אני הייתי רוצה לראות אותה יותר קודם. בגיל 70. זה החיים. בגיל הבנות שלך, פחות או יותר. אורי והדס, המון תודה, וגם לאיציק זוהר שהביא לנו את הסיפור הנפלא הזה מקיבוץ מגן, 54 שנים אחרי המלחמה. תודה לכם. יום טוב. להתראות, יום טוב לך. אנחנו סיימנו מחר, יהיו כאן אורי לוי ושרון וקסלר, אנחנו נהיה כאן ביום ראשון עכשיו, עצם העניין עם קלמן ליבסקינד. ערב טוב, קלמן.